פליי. אוקיי. אז העט נשמר במקרר, כן. בסדר? כן. ויש לו מחט שמתברגת, רגע, המחט מגיעה ככה, עם מכסה, כן. בסדר? אז אנחנו כל יום, כל הזרקה, כן. שמים מחט חדשה, כן. בסדר? כן. מבריגים אותה עד הסוף. כן. פה יש לנו שעון כזה, כן. שעולה ומכוון לנו את היחידות. כן. בסדר? לולי צריך בסך הכל יחידה אחת. אז עכשיו אנחנו, רגע, אתה רואה שהסימן פה בתוך, יש פה מגרעת כזו? מגרעת, כן. אז אנחנו מכוונים את זה על אחד. אוקיי. אוקיי? כן. ואז אנחנו עושים פעולה, אנחנו עוד לא מזריקים. כן. אנחנו רק שוטפים את המחט. זאת אומרת, אני לוחצת פה, כן. אחרי שכיוונתי, אני לוחצת פה, כן. ומחכה לראות, מחכה כמה שניות, אם זה לא יוצא, אז אני עושה את זה על 2 יחידות. אני אמורה לראות פה טיפה בקצה. אם זה לא יצא, אז אני מכוונת את זה ל2 יחידות. כן. אוקיי, עכשיו זה על 1, קודם זה היה על 0. אוקיי, סליחה. אז עכשיו זה על 1, כן. אני רואה, מוודא שזה על 1, כן. ולוחצת. ואני אמורה לראות פה עוד מעט בקצה המחט טיפה. אם לא יוצא, אז אני אכוון ל2 יחידות. כן. כי אני רוצה לשטוף את המחט שהיא לא תהיה מלאה באוויר. ברור. אז זה לא יצא לי עדיין, אז אני מעבירה את זה ל2 יחידות. רגע, נוודא שאנחנו במקום הנכון. ועכשיו אני לוחצת. אולי צריך לעשות ככה. כי זה לא יוצא לנו. אני אבדוק רגע, תעשה רגע פאוז בסרטון.